כלל. אנשים מתוך תסכול רוצים עכשיו את הכל, את כל השינוי. אני לא יודעת אם זה רק מתוך תסכול, זה מתוך באמת רצון לעשות שינוי שהוא מאוד מאוד משמעותי, ושגם הוא יהיה ניכר בגוף. אוקיי. זאת אומרת, ממחר, בוא נלך על אחרי החג, אוקיי? בפסח זה במילא חג, דרך אגב זאת מחשבה. אם בחג לא שומרים, בחג חוגגים, שזאת מחשבה מקסימה, לא צריך לשנות אותה, צריך לראות איך אפשר לחגוג בחג ולהרגיש חופשי וליהנות מהכל, וזה לא חייב להיות משמין גם. אוקיי. ואז אומרים, כן, ואז אני אתחיל, אני אוכל רק ירקות, אני אעשה יומיים פירות, אורז מלא עם כל מיני דברים נורא נורא קיצוניים, שאפשר לעמוד בהם, הם לא באמת הרגלים חדשים. הם משהו מאוד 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 אפקטיבי, כן? טק, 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 עולים על המשקל כל שעתיים, רואים מה העניינים, אומרים, איזה יופי מה שעשיתי, זה בסדר. דרך אגב, זאת גם טעות מאוד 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 נפוצה. שאלת אותי קודם הטעויות, אני אחזור לזה רגע. העניין הזה של להישקל, זה בסדר, זה לא, אתה יודע, יש מי שזה עובד בשבילו, יש מי שלא, זה מאוד אינדיבידואלי. הקטע הוא להישקל ולעשות הסקת מסקנות. זאת אומרת, אני עולה הבוקר למשקל, ואני רואה שירדתי חצי קילו, ואז אני אומרת, מה עשיתי אתמול? זה סימן שמה שעשיתי אתמול זה בסדר, שכאילו שהגוף זה איזה מתמטיקה כזה, שמה שעשיתי אתמול בא לידי ביטוי היום איזה, או לחילופין, הייתי כמה ימים ככה, ועשיתי כך וכך, והלכתי לחדר כושר, ואני עולה למשקל, ולא קרה כלום. אז משהו פה לא עובד. ההתבוננות הקצרת טווח הזאת, היא הרבה פעמים גם מוסיפה תסכול, וגם מאוד מבלבלת, כי זה לא עובד ככה. נכון. הגוף שלנו לא... אתמול אכלתי קצת, אז היום רזיתי. כן, נכון. זה לוקח כמה ימים, אם אני זוכר נכון. יותר מימים. בכלל צריך לפתוח את אתה יודע, את טווח ההתבוננות, להבין שנכנסים לתהליך, אז ברגע שאתה אומר תהליך, אז כבר זה מקפל בתוכו משך וקצב, זאת אומרת, זה כבר עושה אותך פחות קצר ופחות, ואני גם תורחת, אתה יודע, לעשות תאום ציפיות במפגש הראשון, ויש כאלה שאני אומרת להם, בהתחלה את לא תרזי בכלל, את צריכה להיות מוכנה לזה. כשאני שומעת, יש כאלה, זה לא תמיד ככה, כן. אבל הרבה פעמים צריך לעשות כל כך הרבה שינויים שהם בתשתית. והמטאפורה שהרבה פעמים ככה עוזרת לאנשים להבין, זה שאני אומרת, זה כמו שבונים בניין, ואת עוברת ליד אזור בנייה, ואת רואה שבונים שם, ובונים שם, ובונים שם, את לא רואה כלום, את רואה גדר, כי כל הזמן עובדים שם מתחת לפני השטח, בונים יסודות, ויוצקים בטון, ועושים, אני לא יודעת מה עושים שם, אבל עושים הרבה דברים איתה, המון זמן. ואחרי זה פתאום צ'לק כזה, הבניין, כשהוא מתחיל להיבנות, אז זה באמת קורה מאור וגידים נורא מהר. אז אותו דבר, זה גם זה תהליך אותו דבר. עושים עבודה כשהיא עמוקה, והיא מתחת לפני השטח. אז היא עדיין לא באה לידי ביטוי במציאות, אבל כשהיא באה, זה...